שלום עליכם אחי ורעי, תראו כמה השם רחמן, כמה השם צדיק, כמה השם מתוק. איזה פינה מצוינת הוא סידר לי להתבודדות שלי. כמה רחמן הבורא. איפה אני נמצא? אני נמצא בטקסס. מה אני עושה בטקסס? אני טקסס ריינג'ר. אני עושה חיים בטקסס. מה אני עושה? אני עושה נפשות. אברהם ושרה את הנפש אשר עשו בחרן, ואשתי ואני את הנפש אשר עשו בטקסס. עושים חיים משוגעים, עושים נפשות. מחזירים את בני ישראל לבורא. תראו איזה נחת. איזה כיף פה. להשיח ביניהם, בין כל יסבי השדה. איזה נחת. עולם, תן לי דיבורים בקדושה, תן לי שמחה, תן לי אמונה, תן לי להכיר אותך.